בוקר טוב לכולם, יום שישי, 23 ביולי, השעה עכשיו 9 בבוקר, אנחנו עם תיקון מצב הים בתחזית גלים. Surfing Israel, 4K. אז חברים, יש לנו גלים הבוקר בגובה 30 עד 40 סנטימטרים. ים לא הכי מסודר, יש רוח דרום הערבית שכבר מנשבת, אבל אפשר בהחלט לגלוש. בהמשך היום הרוח תסתובב לכיוון מערבית וגם תתחזק. והים צפוי לעלות לאזור ה-40, אולי אפילו חצי בשעות הצהריים והערב. מחר יום שבת, גלים של חצי 60 לאורך כל היום בזמן של 8 שניות, עם רוח מערבית, כלילה עד בינונית. סך הכל נראה שמחר הולך להיות יום גלישה טוב. יום ראשון בבוקר נראה מעניין מאוד, עם גלים באזור החצי, ים מסודר, בזמן של 9 שניות, נראה תנאים טובים. גם בהמשך היום הגלים ימשיכו, וגם ביום שני צפויים לנו גלים באזור ה-40. לגבי המדוזות, אז כבר אפשר להיות רגועים, אין מדוזות בים, אולי ממש בודדות אחרונות, אבל כבר לא מרגישים את זה. אני כמובן ממשיך לעקוב ולעדכן אתכם כל יום, אתם מוזמנים להירשם כמנויים לערוץ. יאללה חברים, רוצו לגלוש, שתהיה לכולם, שבת שלום.